למה שם הפורש בא ליתרו? למה הוא חיפש את שם הפורש? למה הוא חיפש את האמת? תראו מה זה השפעת הסביבה, איפה אנחנו פוחדים? צריך האדם להתחבר לצדיקים ולשבת אצל החכמים תמיד. ותלמד עם האחר. אם הוא יושב עם צדיקים, יהיה צדיק. אם הוא יושב עם רשעים, יהיה רשע. ילד זה מגנט, קולט, טוב ורע. תראי מה זה השפעת הסביבה, כמה זה חשוב להיזהר. יש כל כך הרבה דעות כותבות בפור, כל כך הרבה כחירה, כל כך הרבה לכלול, כל כך הרבה טומאה, כל כך הרבה כוחות סביבה. כמה צריך להיזהר, רבותיי, לשמור את הנשמה של הבן, לשמור את הנשמה של האישה, של הילדים הקטנים, להיזהר. אל תגעו במשיחי ובמדיעי אל תרעו, אומרים חז"ל, אלה תינוקות של בית רבן. למה כל אחד יכול להיות משיח? כל אחד יכול להיות נביא. אפילו מטה האלוקים! זרקו אותו לפני פרעון לנחש. למה השפעה הזאת פרעון? עד מהיסודות שהתורה רוצה ללמד אותנו, לימוד מוסר נפלא, יסוד נפלא, שאדם לא יאבד את עצמו, את משפחתו ואת עולמו, לימוד נפלא. אני קראתי את המדרש הזה פעמים רבות, ובוודאי שמעתם על זה, אבל היה קשה לי מאוד. אתם יודעים מי זה משה רבנו, אדון הנביאים, קודש קודשים, משה רבנו. דיבר עם הקדוש ברוך הוא כמו בן בית, מתי שהיה רוצה. רוצה לדבר עם השם, נכנס, קורא לדבר עם השם. ומשה רבנו, והנה משה רבנו, כתוב בגמרא דבר פלא עליו, פלא פלאים. ובאמת, תשמעו טוב, מהטעות של משה רבנו, מהטעות שלו, עם כל גדלותו, נלמד אנחנו לא לטעות את הטעות הזאת. אדם יכול... אף אחד לא חכם כמו משה רבנו. כתוב, ויואל משה לשבת את האיש, ויתן את ציפורה ביתו למשה. אתם זוכרים. מה זה ויואל משה? אתם זוכרים? מה זה ויואל משה? איפה האיש? איש מצרי צלן ויד הרועים, גם דלו דלו לנו. משה, כשברח מפרעו, ישב על הבאר. וגם דלו דלו לנו, וישק את עצום. ויאמר לבנותיו, ואיו, למה זה עזבתן את האיש? כי אין לו ויוכל לחם. להם אולי התחתן עם אחד מכם. משה בא, הלכו קראו לו, הביאו אותו, ויואל משה לשבת את האיש. מה פיוש המילה ויואל? הסכם. עברית פשוטה, הסכים לשבת עם יתרו. למה הוא אמר לו, אתה מתחתן? תתחתן עם ציפורה, תשב פה. ויתן את ציפורה, אחרי שויואל משה לשבת את האיש, הסכים לשבת איתו, ויתן את ציפורה ביתו למשה. מה כתוב פה? אומרים חז"ל, אני קורא לכם את הילקוט, את חז"ל. זה מדהים, ממש פלא, פלאים, תשמעו טוב. ויואל משה לשבת את האיש, ויתן את ציפורה ביתו למשה. ויואל משה לשבת את האיש, בשעה שאמר משה ליתרו, תנה לי את ציפורה ביתך לאישה. הוא ראה שציפורה תנועה, יראת שמיים, מידות טובות, יעזרה לו. אמר, תן לי את ציפורה ביתך לאישה. אמר לו, תשמעו טוב, קבל עליך דבר שאני אומר לך, ואני נותנה לך. יתרו אמר למשה, תקבל עליך דבר אחד, ואני נותן לך אותה. מה? הבן שיהיה לך תחילה, הבן הראשון, יהיה כומר לעבודה זרה. אני קורא לכם המדרש. זה יתרו התנה איתו. שהבן הראשון יהיה עובד לעבודה זרה, שישב בכנסייה. מכאן ואילך כל הילדים לשם שמיים. וקיבל עליו, משה הסכים. זה הכוונה ביואל.
מה זה ויואל? הוא ביקש בנו את זה, מה זה ויואל? הסכים. אמר לו יתרו למשה, שבע לי. מה, אם אחר תיקח אותו, תגיד, הרי חתונה תיקח, יש כאלה, זה חתונה, מסכימים הכל, הרי חתונה. זה לא זכר שרה מסכים את אשתו וישכחהו. ישבע לי, תשבע לי שאתה נותן את הבן, וישבע לו, שנאמר, ויואל משה, ואין עלה אלא לשון שבועה, ילקוט שמו. יש פה קושיות חזקות מאוד, אין לזה תפיסה בכלל בראש שלנו. א', משה אדון הנביאים, קדוש מבטן, הוא יסכים את הבן שלו לעבודה זרה? אם בחורה מבית יעקב תבוא, נגיד לה, את רוצה את הבן שלי? את הבן שלך תתני לעבודה זרה. איך אתה לעבודה זרה? מה הבן של עבודה זרה? מה קרה? השתגעת? נכון? לא באמת. מה פתאום שמשה רבנו יסכים שאת הבן שלו ייתן... זה שייך להבין בהיגיון שלנו? לא שייך בכלל. שייך לחשוד את משה רבנו שיסכים? חס ושלום. זה קושיה עצומה אחת. מי יכול לשאול את קושיה? עוד קושיה חזקה, יותר חזקה. מי? א', לא ייתכן שמשה יסכים. לא ייתכן. אתה רוצה את הבת שלי, תאכל חזיר. זה יותר גרוע מחזיר. אבל תגידו לי פה קושיה יותר חזקה. איזה קושיה? איך ייתכן שיתרו ביקש? למה נידו אותו בגלל שהוא עזב את העבודה זרה? הרי יתרו החרימו אותו בגלל שהוא עזב את העבודה זרה. הרי יתרו, איך משה הגיע אליו? למה יתרו שלח את הבנות שלו לשאוב מים? מה, לא היה לו רועים? ורצו להרוג אותם, זרקו אותם, וגם דלול דלה לנו, מה זה לנו? אותנו, לא רק דלה לנו, דלה לנו, דלה אותנו, שהמצרים זרקו אותם, הוא הציל אותם ממוות, הוא הציל אותם ממוות. למה רצו להרוג את הבנות של יתרו? יתרו היה כומר ראשי של מדיין, והוא ראה שאין בזה ממש, פסל ככה, פסל ככה, פעם אחת תפס, אדם חכם היה, אבל מה זה הפסל הזה, אנחנו עשינו אותו פעם, אפתו נשבר, תתבגלו אותו בדלק מגע, בגבס, שמנו גבס, לא, ככה, כאלה, ככה זה בדיוק, שום גוזמה. אלוהים נשבר, חולה, שמים לו כוסות רוח, עושים לו הולקו, עושים לו... כן, מצחצחים לו שיניים כל בוקר. מה שלא מובן כאן, מה שלא מובן, רבותיי, יתרו בעצמו עזב את העבודה זרה, אמר אין בזה ממש. ולא רק את העבודה זרה הזאת הוא ניסה ואמר שאין בזה ממש. הרי יתרו בעצמו היה איש אמת. ויתרו בעצמו, אתם זוכרים למה זכה להיות חמיף של משה? למה אצל פרעה הרשע כשגזר גזרה אבל התחכמה לו, אז בלעם שיעת נהרג, איוב ששתק אמר לא מתערב, איסורים כל החיים שלו, אסור לשתוק. ויתרו שברח, אמר לו מה אתה עושה? ברח? זכה שבנה ושבו בשקת הגזית. אז יתרו ברח, למה יש אמת? ויתרו הגמרא אומרת שלא הניח עבודה זרה בעולם שלא ניסה אותה. למה? הוא ראה שבפסלים שלו אין אמת. אמרו, יש בהודו בודה, פסל יותר שמן. הוא אולי יש משהו בבטן שלו. הוא מדבר מהבטן. הלך ניסה, ראה שפיות. אמרו, בהודו יש פרות אדומות, הם אלוהים. הלך, ראה, עושה את הצרכים בכביש. הלך ניסה כל מיני עבודות זרות שאמרו לו, ניסה, עד שראה. למה הוא הלך? אתם חושבים שלא היה לו מה לעשות, אדם בוגר? חיפש את האמת. איפה שאמרו לו שאלוהים, חיפש. לכן הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו שילמד אותו את התורה. ולכן יתרו זכה שבגינה שלו, מה היה? מה גדל בגינה שלו? המתה עם מה? שם המפורש. שם המפורש. שהוא עשה איתו את כל הניסים. איפה גדל? בחצר של יתרו. למה? למה שם המפורש בא ליתרו? למה הוא חיפש את שם המפורש. למה הוא חיפש את האמת. ואחרי שהוא חיפש את האמת וברח מיתרו והתפטר משר, איזה כבוד זה להיות שר, ושם אותו כומר של מדיין. ואדם זקן, מבוגר, אדם שכבר רגיל לעושר, ברגיל שמשתחווים לו, הוא חושב באמת שהוא אלוהים. באמת, אדם משתחווים לו, תגידי, אדם זקן, אדם זקן. אני זוכר פעם אחת שהייתי באמריקה, היה אדם זקן אחד, למד אצל הרוגו צ'ובר באירופה, אצל צדיק, זה היה מלאך, ואני אותו בשבת, חותך עצים, חותך חלל שבת, נוסע. אמרת לו, איך קוראים לך? אמר לי את השם שלו, יהודי. אמרת לו, אני לא מבין אותך, אתה חלל שבת? בלי, אני מאמין בתורה, בלי התורה אין לנו קיום, יש לי חברים בארץ. אמרת לו, אני לא מבין לך, אין לנו קיום בלי התורה ואתה מחלל שבת. הוא אומר, אני למדתי אצל רוגו צ'ובר, כמו ולוז'ין. אתה למדת עברו ואתה מחלל שבת, תראו מה עשתה הגלות. בסוף, והבן שלו התחתן עם נוצריה, בן יחיד. אז אמרתי לו, מה אתה עושה? אז אמר, כן, אני באמת, אבל אתה לא תלמד איתי כל יום שעה, אמרתי לו, גמר, אני למד לך תורה. אמר, כן, כן, אני אפסיק לחלל שבת וזה. שבת הבא, אני מטייל, רואה אותו, חותך את העצים, את הדשא.
הוא ברח התחבד, ברחתי אחריו, הלכתי לבית שלו, אמרת לו, אני לא מבין לך, אתה אמרת לי, לא גוצו עובר, אתה תחזור בתשובה. בסוף אומר לי, אחרי ש-70 שנה מתרגלים אחרי שבת, זה קשה. זקן, אומר, קשה לי. קשה לו, אוטומטית, הולך עותך. קשה לו, אחרי 70 שנה מתרגלים. אחרי שיתרו 80 שנה חי בעבודה זרה בתומה, עם כבוד, עם זהב, משרתים, כולם באים, משתחווים לו, משרתים אותו, פתאום בנידוי, לא מדברים איתו. אין מקולת, אין אף אחד לא עוזר לו, מישהו חולה, מישהו זה. איזה בושות זה? מה אכפת לך? תן לי לגמות את החיים, אחר כך לחפש פעם אחרת, בגלגול אחר. יתרו עזב הכל, נידו אותו, סיכן את החיים שלו, סיכן את החיים של הילדים שלו. מה, איזה סכנה, איזה מצב היה. אני הרגשתי את זה כשהייתי עכשיו בחוץ לארץ, שכולם נוצרים, כולם גויים, ואני הסתובבתי ככה, זה הרגשה נוראה, הרגשה נוראה, משונה. ויתרו ככה סבל. ואותו יתרו, פתאום משה בא אליו. אז מה הוא יגיד לו? אני רוצה את הבן לעבודה זרה? הרי הוא זרק את הכל לפח אשפה. מסר את נפשו לא לעבוד את זה. איך אפשר להביא? שמעתם את השאלות? א', איך ייתכן שיתרו ירצה להציע הצעה כזאת? ב', איך ייתכן שמשה יסכים להצעת כפירה כזאת? איך? היי רבותיי היקרים, רבותיי היקרים. דבר נורא. משה רבנו הסכים דבר אחד רק. הוא קודם כל לא נשבע. למה הוא לא נשבע? התורה הייתה כותבת, לא ויואל משה, וישבע משה. הרי כתוב אצל אברהם, וישבע לו, וישבע, וישבע. התורה יודעת, תכתוב וישבע. אם משה היה נשבע, התורה הייתה כותבת וישבע. התורה כותבת ויואל, וחכמים מסבירים, אין ויואל אלא לשון שבועה. למה התורה צריכה לכתוב ויואל, והם יסבירו זה שבועה? ויואל זה רק הסכים. תשמעו טוב, אומר הרב דסלר, רעיון עמוק. עמוק עמוק מאוד, באמת זה נפלא. ברור שיתרו לא ביקש את זה, ומשה לא הסכים לזה. הוא ברור שלא נשבע בכלל. אז מה כתוב פה? ועוד יותר להגיד לכם, איי רבותיי, רבותיי, כמה זה עמוק, כמה זה עמוק, כמה זה עמוק. אם משה לא הסכים, ויתרו לא ביקש, למה משה רבנו, אדון הנביאים, נענש, והנכד שלו באמת נהיה כומר לעבוד הזרה? למה? בגלל זה שהוא הסכים. כתוב, איי איי איי, כתוב במדרש, כתוב על הפסוק, יונתן בן גרשון בן מנשה, ואמרו שם במדרש, מה זה בן מנשה? בן משה צריך להיות כתוב. דהיינו בן בנו של משה, נעשה כומר לעבודה זרה. ויאמר, עמית פסל, פסל מיכה, עמית פסל בבית המקדש. איי רבותיי, יצא נהיה ממש כומר. בעל הטורים כותב, בעל הטורים, ראיתי בבעל הטורים, הוא כותב כאן במקום, ויואל משה, אומר בעל הטורים, אול כהן מדיין שבע בנות. אול כהן, כתוב פה המילה אול כהן, אומר בעל הטורים, גם בפסל מיכה כתוב אול כהן. למה אול כהן, אול כהן? אותו כהן, מה? אומר בעל הטורים, אול כהן, שלושה כתובים בתנך, אול כהן. אומר בעל הטורים, מדיין. פעם אחת כתוב אול כהן מדיין, ופעמיים כתוב לגבי פסל מיכה, אול כהן. למה? אומר, אול כהן יתרו היה כומר לעבודת אלילים. יתרו היה כומר לעבודה זרה. וכשנסע משה ביתו, הוא צריך משה לנדור לו נדר, שהבן הראשון ייוולד לו שיהיה כומר לעבודה זרה. וזה כוונתו, מה התכוון משה? אומר בעל הטורים. שהוא התכוון שהבן שלו יהיה צדיק גדול, הוא ילמד אותו תורה, והוא ישפיע עליו, אומר, תשאיר אותו אצלי, אני אגדל אותו, אני אעזור, שיהיה אצלי. משה רבנו היה בטוח שגרשון הבן שלו, הראשון, יחזיר בתשובה את חמיו, כמו שבאמת הוא הצליח. אומר בעל הטורים, וזה כוונתו של משה רבנו, כי ידע שיחזיר את חמיו למותיו, כמו שבאמת עשה, שהרי יתרו יתגייר, מכל מקום נענש. למה נענש? שהסכים לשבת איתו. שלא פחד מההשפעה הלא טובה של מדיין. הוא נענש והנכד שלו נהיה כומר לעבודה זרה. כומר! למה הסכמת לשבת? במקום שיש השפעה שלילית, שיש טלוויזיה בבית, שמתלבשים לו צנוע. בקיצור נענש שבן בנו
נעשה כומר לעבודת ילדים, שנאמר, ויונתן בן גרשון בן מנשה. את באמת הוא בן משה, אבל בגלל כבודו של משה כתוב מנשה. בגלל כבודו של משה. בן מנשה, אומר הכלי יקר, ודרשו חזל בן משה היה, אלא שתולין הכלכלה במקולקל. מנשה הרי שם פסל. אז לא רצו בגלל כבודו של משה לכתוב בן משה. הנכד של משה רבנו, מיכה, היה כומר, הבן של גרשון, היה כומר לעבודה זרה באמת. למה? הרי אמרנו שמשה לא חטא, לא נשבע, לא נשבע, ולא כלום, ולא הסכים. ומה אמרנו עוד? שיתרו? לא ביקש דבר כזה. אומר הרב דסלר, איי, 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 איי. אומר הרב דסלר, אם אדם נמצא בסביבה מסוימת, הסכים לשבת בסביבה חילונית, הסכים לגור בסביבה חילונית, הסכים לשהות בסביבה חילונית, אומר הרב דסלר, זה כאילו הוא נשבע להתקלקל, כאילו הוא נשבע שבנו, הסכים שבנו יהיה לעבודה זרה. הבנתם? לא שהוא הסכים. אדם שהסכים שהבן שלו יגדל באווירה חילונית, באווירה של מדיין, זה כאילו הסכים, כאילו נשבע שהוא יהיה כומר לעבודה זרה. ובאמת, ההשפעה אמנם לא הייתה אצל גרשון הבן שלו, למה הייתה את האב של משה, אבל אצל הנכד, משהו השפיע, יצא כומר לעבודה זרה. זה כתוב פה. אומר הרב דסלר, אתם יודעים כמה זה עמוק? כמה זה עמוק, רבותיי? כמה זה עמוק? לפעמים אנחנו לוקחים את הילדים לאמא ולסבתא וסבתא, ויש שם טלוויזיה. והילד הקטן בגיל 3 רואה שיש טלוויזיה. הוא רק רואה. אומנם זה סגור. סגור, שמים תכריכים על הטלוויזיה. הולכים לשים תכריכים על זה שקורא טלוויזיה. אבל הטלוויזיה לא אשמה. בקיצור, הסטייפלר כותב לי שיש לו טלוויזיה, הוא יהיה בן בליעל. כך הסטייפלר כותב. בן בליעל יהיה. והילדים שלו התקלקלו. אפילו אם ילמדו תורה התקלקלו. כך כותב הסטייפלר. אפילו אם ילמדו תורה התקלקלו. רואים שם עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, כל התואבות שבעולם רואים, אין גילויים עצומים. סטייפלר כותב במכתב. אז לוקחים את הילד, הילד בגיל 3 רואה טלוויזיה, הוא רק רואה שיש להם. כשיהיה גדול, אז יהיה קצת אדיש, יתקרץ לו העניין הזה של קדושת העיניים, או הוא או הבן שלו יתקלקלו. אסור שיראו דבר כזה. אסור שילד קטן יראה שיש לסבא וסבתא טלוויזיה. אפילו שזה סגור, אסור שיראו דבר כזה. זה משפיע. זה נכנס פה עמוק. אצל הילד זה נחדר, הוא לא ישכח את המראות האלה לעולם. זה כתוב כזה. משה רבנו, יש מחנך יותר גדול ממנו? ויואל משה, הוא רק הסכים, לכן כתוב ויואל. למה באמת הוא לא נשבע? למה חזל אומרים נשבע? ההסכמה שלו לשבת, לא לפחד מהשפעה החילונית לגור איתם, השפעה הזאת של מדיין, וכי אם נשבע שהבן שלו יקום אל העבודה זרה. אצל הבן זה לא עבד, אצל הנכד זה עבד. מיכה בן גרשון, בן מנשה, הקים הפסל, שם בהיכל. תראו מה זה השפעת הסביבה, אחים יקרים. תראו מה זה השפעת הסביבה, איפה אנחנו פוחדים? איפה אנחנו השפעת הסביבה? איפה אנחנו? איפה אנחנו? לא פוחדים. פוחדים שאם את ייפגע, פחדים שאנחנו נשבור פה ייפגע. למה את לא פוחד שבור העולם ייפגע? שמה את בור העולם בצד והולכת. שימי את המשפחה שלך בצד, למה את בור העולם בצד? משה רבנו, טעה! שהנכד שלו הקים פסל לעבודה זרה. למה הוא הסכים לגור במדיין? להשפעה, לא פחד מהשפעה. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, עוצב עיניו מראות ברע, הוא מרומים ישכון. מי שלא מסתכל איך שאסור, הוא ישכון עם הקדוש ברוך הוא. מי ששובר את העיניים ממראות אסורות, מראות תועבה, מאמרים טרפים. אומר הפסוק, אומרת הגמרא, עוצב עיניו מראות ברע, איך ידעמי? באיזה מקרה מדובר פה? מה מדובר פה? ברור, הוא הולך עם עיניים סגורות. ככה, הולך ככה. מישהו תופס אותו. כלי שיש פריצות, ובגלל שיש פריצות, אני סוגר את העיניים והולך. הוא אומר, הוא שכון, לא ייתכן. שואל את הגמרא, האם יש לו דרך אחרת ללכת, אפילו יותר ארוכה?
אי איקה דרכה חינה, אם יש דרך אחרת ללכת, לא ללכת לשם, לא חייבים ללכת לשם, זה לא פיקוח נפש. רשאו! למה הוא הולך בדרך שיש סכנה שיכול להיות, יש פריצות? אומר רשי, רשאו, אומר רשי, בבטרה, אפילו שהלך בעיניים סגורות. כזה צדיק, הלך בעיניים סגורות ככה, ומישהו תפס אותו, ויש פריצות. הלך ועוד יש פריצות. אם יכל ללכת בדרך אחרת, והלך שם, איפה שיש פריצות, הוא רשע, אומר רשי, אפילו שהלך בעיניים סגורות. למה? למה הוא לא פחד שבשנייה אחת הוא יפתח לשניית העיניים? אם הוא לא פחד של רגע, רגע ייקשל, אם הוא לא פוחד שיקשל, הוא רשע. רואים ברשי, מה רואים ברשי? אדם שלא פוחד שיקשל, הוא רשע. זה רואים ברשי, גמרא מפורשת. יעקב אבינו, רבותיי, יעקב אבינו, איי, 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 כיסא הכבוד. יעקב אבינו, דמותו חקוקה בכיסא הכבוד, איי, איי, איי. השם בגלה אליו, מדבר איתו. הוא היה משה, יעקב אבינו היה סולם, הוא צבא עזר, ולשום הגיע השמיים. כשעשיו בא, עשיו בא, תפחד, יערוג אותך 400 ראשי גייסות, 400 מגדים, אלופים, באים להרוג אותך, אמרו לו המלאכים. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו. אחיו זה לא עשיו, יש לו אח אחד. עשיו זה לא אחי, מה זה מיד אחי, מיד עשיו? ומה הוא מזכיר קודם? אחי. אומר רבי תלוי, הרב מבריסק אומר, הצילני מיד אחי. אוי ואבוי אם הוא ישלים איתי. אם הוא ישלים איתי, אני פוחד שהילדים שלו יקלקלו את הילדים שלי. הצילני מיד אחי. ועל החרק ועל השרק. לא רוצה, לא יהיה אחי, לא יהיה קרוב שלי. הצילני מיד אחי, לא רוצה אותו אחי, לא רוצה שישב איתי. אני פוחד שלא יקלקל את הילדים שלי, הילדים שלו. הצילני מיד אחי. מה זה מיד עשיו? הרשע שלא ירוג אותי. ומה הוא מזכיר קודם? לא שלא ירוג אותו. שלא יקלקל את הילדים שלו. אומר הרב מבריסק, לכן באמת, אח שלא ראה את אחיו 40 שנה, עשרות שנים. באים, והוא בא על גמלים, על חמורים, שבועיים בדרך. נשארים לילה אחת, שבועיים שלוש, לא, בא מצרפת, שעתיים שלוש נסיעה, חודש, חודשיים, שלום, עד שאומרים לו ללכת. נשארים חודש, חודשיים, שלוש, מטיילים, אוכלים, דברים, עוד פעם דברים, עוד פעם אוכלים. נכון? נעים שלוש שעות נסיעה, לא ראה אותה אותו שנה וחצי, חצי שנה. לא ראה יעקב את עשיו 22 שנה. הוא בא, באותו לילה, באותו יום, עשיו עזב אותו והלך. וישוב עשיו ביום ההוא דרכו שעירה. למה התורה מדגישה ביום ההוא? אומר בתורה שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו. הוא אמר הצילני מיד אחי, מה זה מיד אחי? שלא יקלקלו את הילדים של עשיו והילדים שלו. בני דודים, אני פוחד מהבני דודים, אני פוחד מהבני דודים, יעקב פחד מהבני דודים שלו. אמר אני פוחד מהם, והם היו מסורתיים, היו דתיים מודרניים. בקיצור, אני פוחד מהבני דודים שלי, שלא יארסו את הילדים שלי. אני פוחד. לכן התורה מדגישה, וישוב עשיו ביום ההוא, השם עשה, אומר התרגום, נעשה לו נס גדול שעשיו עזב באותו יום, שהילדים לא יראו לשנייה אחת את הבני דודים עם הקוקו והשרפן, שאפילו יום אחד לא יראו אותם עם הקוקו, לא יראו אותם יום אחד. כן, זה בתורה כתוב. אתם יודעים, רבותיי יקרים, רבותיי יקרים, אתם יודעים. אני סיפרתי לכם פעם אחת, הרב מבריסק. סיפרתי, אני שמעתי את זה מהרב קלמנוביץ, או שירת מיר עליו השלום. רב קלמנוביץ, לפני 30 שנה, שמעתי שהרב מבריסק, כשהייתה מלחמת העולם, הוא ברח מבריסק, הגיע לקובנה, ושם היה הרב קלמנוביץ רב, הוא סיפר, אני שמעתי את זה ממנו. הוא סיפר שהרב מבריסק, הוא שמע שהרב מבריסק גדול הדור בא לעיר שלו. שם עוד הייתה מלחמה. אז הוא רץ לדבר איתו, איפה הוא גר פה, רואה דלת סגורה כמו מקלט. דפק, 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 דפק. מי זה? אמר, הרב של העיר. פתחו את הדלת, לקח להם חצי שעה. הוא רואה טח, טח, טח. מאחורי הדלת היה סקים של עפר, חצץ, אדמה, פחים, סקים. כמו בזמן המנדט, היינו שמים פחים, חצץ. הוא ראה פחים, חביות של סקים. אז הוא פתח את הדלת, פתח את הדלת, אחרי חצי שעה הוא רואה מלא סכין. אז הוא, מה הוא חשב הרב קלמנוביץ'? הרב מבריסק פוחד מהמלחמה, מהנאצים. אמר לו, הרב, אין פה מלחמה. אמר, לא שמתי בגלל מלחמה. מה אתה עושה פה? אמר, אני הרב פה. אתה הרב, לא יודע הלכה מפורשת? הלכה מפורשת לשים פחים, חצץ, חול, אבנים, מאחורי הדלת, חיפש בשולחן ערוך, אומר, חיפשתי, חיפשתי,
אומר כבוד הרב, אני לא יודע הלכה כזאת עושים חצץ מאחורי הדלתות. אבל אני מתפלא עליך, תביא רמב״ם. הוא לקח את הרמב״ם, אומר לו לשים, לסגור את הדלתות עם פחים, זה הלכה מפורשת, הוא אומר לו, איפה ברמב״ם? הוא לקח מארון שלו את הרמב״ם, והתחיל לקרוא לו, הנה, הרמב״ם כותב פרק ו' הלכות דעות, דרך בריאתו של אדם. מה זה דרך בריאתו? האדם נולד כך, נולד להיות נמשך בדעותיו ומעשיו אחרי רעיו וחבריו, נוהג כאנשי מדינתו. האדם נולד להיות נמשך אחרי החברה. לכן, אומר לכם, צריך האדם להתחבר לצדיקים ולשבת אצל החכמים תמיד, ושילמד עם מעשה. אם הוא יושב עם צדיקים, יהיה צדיק. אם הוא יושב עם רשעים, יהיה רשע. להתרחק מן הרשעים, הולכים בחושך. למה? ושלא ילמד מעשיהם. הוא ששלמה המלך אומר, הולך את חכמים, יחכם. רועה כסילים, יהיה ירוע, יהיה אפשע, יותר גרוע. אשרי איש אלו אכבת הדושעים. וכן, אם היה במנהגותיה, מדינה שמנהגותיה רעים, ואין אנשי הולכים בדרך ישרה, היה במדינה שכולם רעים, ילך למדינה אחרת, שמדינותיה צדיקים, אנשים. ואם היו כל המדינות בעולם, כמו זמננו, אומר רשעים, ילך למדבר. שנאמר, נתנני במדבר מלא רחים. הרמב״ם אומר שאם אדם ילך למדבר. מה זה מדבר? מה זה פירוש מדבר? מנותק מהעולם. עד שאתה בא לבית, עד שאתה הולך שעות, אומר עכשיו, כל הרחוב מלא הסטליניזם, קומוניזם, פשיסטיזם, כל מיני כתירות דעות ברחובות. הרבה יהודים יתנסו לזה, עד היום. פשיסטים, כל מיני יהודים. אז הוא אומר, אני ללכת למדבר לא יכול. הרחוב מלא כפירה. מה עשיתי? עשיתי מהבית שלי מדבר. שמתי פחים, סקים, זה שעד שאני הולך להביא משהו, חוזר לוקח שעה. שהילדים שלי ככה ידעו, יצאו הילדים שלו גדולי תורה. ככה מחנכים ילדים גדולי תורה. שום זיקה, שום שייכות לכפירה, לחילוניות, שום שייכות. לא יקבלו שום השפעה. ילד זה מגנט, קולט, טוב ורע. ילד קולט, טוב ורע. אם ילד הופך להיות פח אשפה, זה מה שההורים שלו שמו לו בפנים. אם ילד גודל לפיד אש, זה מה שההורים שמו לו בפנים. תלוי מה שמים בפח. אם זה ארון קודש או פח אשפה, תלוי מה ההורים שמים בתוך הילד. כל דבר קטן משפיע על הילד לנצח. לא במקום, לא רואים את השפעה במקום. בשנה שנתיים או 30 שנה, 40 שנה. היי רבותיי, אני ראיתי היום דבר נורא. אתם יודעים, רבותיי, המשנה אומרת במסכת אבות, אם יהיו כל חכמי ישראל, כולם, וכך מוזניים אחד. רבן יוחנן בן זכאי היה רב שלהם. הוא אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל, וכך מוזניים אחד. היו חמישה תלמידים גדולי עולם של יוחנן בן זכאי. והרב אלעזר בן ערך הוא אמר כמעיין המתגבר. הוא אומר, אומר את המשנה באבות, אם יהיו כל התנאים בכף מוזניים אחד, כל התנאים. ורב אלעזר בן ערך בכף מוזניים השנייה, מכריע הוא את כולם, תשמעו טוב, איזה גדול. והוא אמר, רב אלעזר בן ערך אמר, הווה שקוד ללמוד תורה. מה זה שקוד? תמיד תלמד תורה. يعني, אם הוא אמר את זה, סימן שהוא למד תורה כל הזמן. אתם יודעים מי זה רב אלעזר בן ערך? מי זה רב אלעזר בן ערך? רב יוחנן בן זכאי, פעם הוא שמע ממנו איזה חידוש, עמד רב יוחנן בן זכאי ונשק את רב אלעזר בן ערך על מצחו, על ראשו, ואמר, ברוך השם אלוקי ישראל שנתן בן לאברהם אבינו כמוך. איזה דרגה. הוא נשק אותו, אמר, ברוך השם שנתן לאברהם בן כמוך. כמעיין המתגבר, מכריע את כל חכמי ישראל בכף מאזניים אחת. רבותיי היקרים, לא מצאנו בשום משנה בתלמוד, וכל המשניות, אלפים משניות, את השם שלו אף פעם. בשום משנה, למה? החברים שלו מוצאים, את שלו לא מוצאים, מה קרה? רב אלעזר בן ערך מכריע את כל חכמי ישראל, מה קרה לו? איפה הוא נעלם? לא שמענו אותו אף פעם, מה קרה לו? מה קרה לרב אלעזר? מה קרה לרב אלעזר? מה קרה לרב אלעזר? איי, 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 איי. כתוב באבות רבי נתן, כשנפטר רבי יוחנן בן זכאי, היה לו חמישה תלמידים, לרבי יוחנן בן זכאי, כל אחד היה אריה, כל אחד היה אש, מלאכים, מלאכים.
היו לה חמישה תלמידים. כשנפטר רב יוחנן בן זכאי, אז החמישה תלמידים אמרו, איפה נלך? היו בירושלים, איפה נלך? הוא נפטר. כל התלמידים הלכו ליבנה. למה? הייתה שם ישיבה. אמרו, בואו נלך למקום שיש חכמים, שנלמד תורה. כך כתוב, נלך למקום שיש חכמים. הוא הלך אחרי עצת אשתו, הלך לדיומס, לגלים. למה? אמרו לו, יש שם מקום רחצה ותענוגים. שמה, בגליל, שמה, בגנוסר, היה פירות, כל אגס כמו אבטיח, כל אבטיח כמו סוס. ככה. היה פירות יפים שם בגנוסר, מעיינות, טבעיים, חמים, קרים, כל מיני דברים. אשתו אמרה לו, בוא נלך לשם. אז הוא הלך, הוא אמר לה, אבל איך לא נלך לחכמים? אמר לו, מי יותר חכם, אתה או הם? אמר, אני. מי הולך אצל מי? הם צריכים אותך, אתה צריך אותם. אמר, הם צריכים אותי. אמר, טוב, שיבואו אצלך, בוא נלך. הוא חשב שהם יבואו אצלו. והוא היה מכריע את כולם בכף אוזניים. היי, כתוב במדרש, הלך אחרי אשתו לדיומס, מקום רחצה ותענוגים, והוא חשב שחבריו ילכו אצלו. יען שהיה גדול שבהם. היי, וכאשר ראה שהם לא יבואו אצלו, יען שהוא גדול בהם, רצה ללך אליהם, הוא ראה שהם לא באו, הוא למד לבד, רצה לחזור ליבנה, לישיבה, למקום תורה, ישיבה. אך אשתו שאלה אותו, מי צריך למי? אשתו הפריעה לו. מי צריך את מי? אמר להם, צריכים לי. אמרה לו, מי דרכו ילך אצל מי? העכברים אצל החלב או החלב אצל העכברים? הם צריכים אותך. שמע לעצתה שמשמור עד ששכח את כל תלמודו. כל המעיין מתגבר, מכריע את כולם, את כל התנאים, שכח את כל התורה כולה. עד שבאו תלמידה פעם אחת, באו חבריו אצלו, ולא ידע אפילו מהו לפתן. שואל אותו, מה זה לפתן, שמתבלים את הפת? לא ידע. אז הוציאו ספר תורה לקרוא, לא יכול לקרוא בספר תורה בעברית. היה כתוב בפרשה, החודש, פרשה הזאת, החודש הזה לכם ראש חודשים, במקום החודש הזה הוא קרא, החירש היה ליבם. נענש ושכח את כל התורה כולניה עם הארץ. מי? רב אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. ראו חכמים שלא יודע לקרוא, ביקשו עליו רחמים והדר תלמודי. לכן רב אלעזר בן ערך אומר במשנה באבות, כדי גולה למקום תורה. תלך למקום שיש תורה. רב אלעזר בן ערך, בגלל ששמע לעצת אשתו, תבנה שם ישיבה, יש בני ביתך, יש תוכנית בני ביתך, מקבלים מגרש ונותנים $100,000 הלוואה בלי כסף, לתנאים טובים, והכל בסדר. יש חנים עם בולדוקים, לא נורא, לא נורא. זה לא נורא, בולדוקים קשורים. לא נורא. העיקר בני ביתך, בני ביתך. עשתה לו ביתך כאן ואת הבית למעלה והעולם הבא שרפה לו, בני ביתך. הרסה לו את העולם הבא. הלך אחרי אשתו, איבר בתקון, שכח את כל התורה כולה. המשנה כותבת כמעיין המתגבר. המשנה כותבת מכריע את כל חכמי ישראל בקו אוזניים. נתנו לו לקרוא בספר תורה, לא ידע. ואז זה לפתור, לא ידע. שכח את כל התורה כולה. למה? הלך אחרי עצת אשתו. אשתו אמרה לו, בוא נלך, יש מקום יפה ונפתח שם ישיבה על הגן. משהו משהו. ישיבה מודרנית, מזגנית. איי, זה כואב הלב, רבותיי, זה כואב הלב. אתם יודעים מה זה המטה, רבותיי, של משה רבנו? מה זה היה המטה? מטה של האדם הראשון. מטה מגן עדן. מה היה חקוק עליו? שם השם המפורש. מי שאומר אותו יכול לבנות עולמות, להחליף עולמות. שם המפורש. אומר המהר"ם מלובלין, אותו מטה שהיה כתוב עליו שם המפורש, כשזרק אותו לפני פרעה, מה הוא נהיה? נחש. למה? השפעת הסביבה. היה פרעה נהיה נחש. פעם, נחש היה תנין, התנין הגדול הרומז בתוך יורותיו. הסמל של פרעה היה נחש. אפילו מטה אלוקים, מטה אלוקים, עם שם המפורש, נהיה נחש. כשהארון לקח אותו חזרה, תפס בזנבו, נהיה מטה אלוקים. תלוי איפה הוא נמצא. אם נמצא ליד פרעה, נהיה נחש. נמצא ליד אהרון, נהיה מטה אלוקים. אפילו מטה אלוקים.
כל שכן ילד מסכן. תראו מה זה השפעת הסביבה. תראו מה זה השפעת הסביבה. כמה זה חשוב להיזהר. כלב בן יפונה היחידי מכל המרגלים שניצל. למה הוא ניצל? היו כולם גדולי עולם, הוא לא היה הכי גדול שבהם. למה כלב בן יפונה היחידי שניצל? למה? זכה להתחתן עם מרים, ונשאר זכה להיכנס לארץ, מה שמשה רבנו לא זכה. למה הוא ניצל? למה? יהושע, משה ברך אותו. הוא, משה לא ברך אותו. למה? אומרת התורה, יען, כי רוח אחרת הייתה בקרבו. כשעברו ליד חברון, הוא נכנס למקום קדוש, לכותל, נכנס לעבוד ובכה, מה הוא ביקש? הוא היה רווק מבוגר כבר, היה לו זקן שיבה, היה עדיין רווק, הוא בכה לקדוש ברוך הוא, תן לי שידוך טוב, ודירה שתי קומות, פנטהאוס קוטג', ותן לי גם פרנסה טובה, חנות שתי קומות, ותן לי בתים, ותן לי מכונית חדשה, יפה. תן לי. איי, מה אתה מבקש בכותל? באים לכותל, ריבונו של עולם, תן לי. חושבים שהכותל זה לשכת הסעד סוציאלי. איי, רבותיי היקרים. איי, כלב בן יפונה, בא לכותל. מה הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא? איי, הוא פחד שמשהו יש להם איזה דעה לא טובה אולי. הוא לא ידע, היו נראים כולם אדמונים. אבל ריבונו של עולם, באמת, ריבונו של עולם, היי, תשמור אותי שלא אתקלקל מהדעות הכוזבות שלהם. אם יש פה איזה דעה כוזבת, תעזור לי שלא להתקלקל. השם שמע על העצה שלו. יען, כי רוח אחרת הייתה בקרבו. רוח אחרת. אז הוא ניצל, כולם הלכו לאיבוד, על לשון השתרבב, יצאו תולעים מפה לטבור ומתו, והוא זכה להיכנס לארץ היחידי, ונתנו לו את חברון, נתנו לו את העיר חברון להתפלל שם, והתחתן עם מרים, והחתן את ביתו, התחתנה עם עתיאל בן כנז, עתיאל בן כנז גדול הדור, היה את החתן שלו. כל זה למה זכה? למה התפלל לקדוש ברוך הוא שלא יתקלקל, שלא ירד בדרכה רוחנית. יעקב אבינו, כשיוצא לדוד שלו, דוד שלו, אחד מגדולי הדור ההוא, יוצא לדוד שלו לבן, בוכה לקדוש ברוך הוא, אומר, הוא שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. מה הוא שמרני? שלא אתקלקל, שלא אלמד ממעשה לבן הדוד שלי, שלא אלמד ממעשה עשיו. יש לי במשפחה אנשים חוטאים, אנשים רשעים, אנשים רעים, עם דעות כוזבות. תעזור לי, יעקב אבינו בכה, הוא שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. אני צריך ללכת לשידוך, אבל הוא לא דתי, אני עלול להתקלקל, תשמור אותי. לכן התורה מדגישה. ויבוא יעקב שלם. מיד אחר כך, למה שלם? שלם בתורתו, שלם בממונו, ושלם בגופו. קודם כל שלם בתורתו. היי רבותיי, כמה אנחנו כולנו לקויים בזה. היום ישנם הרבה ילדים מקולקלים, הרבה ילדים זורקים ברחוב, הרבה בנות זוגות ברחוב, מתלבשות לו כמו שצריך, מדברים לו כמו שצריך. למה? זה מתחיל את ההורים. כשאצל ההורים זה נקודה קטנה, נקודה קטנה לא טובה, אצל הילדים זה הופך להיות שם המוות. כמה זה מזהר רבותיי, אבל העיקר זה תפילה. להתפלל כל יום בתפילה, יש תפילה על זה. השיבנו אבינו תורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפנינו. שלוש פעמים ביום אנחנו חושבים שהרשעים צריכים לחזור בתשובה. חושבים שאלה הכופרים, לא, אנחנו. החזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם, הרוצה בתשובה. צריך כל יום להתפלל לשם. יש כל כך הרבה דעות כוזבות ברחוב, כל כך הרבה כפירה, כל כך הרבה לכלוך, כל כך הרבה טומאה, כל כך הרבה כוחות סדרה. כמה צריך להיזהר, רבותיי, לשמור את הנשמה של הבן, לשמור את הנשמה של האישה, של הילדים הקטנים, להיזהר. אל תגעו במשיחי ובמדיעי אל תראו, אומרים חז"ל, אלו תינוקות של בית רבן. למה כל אחד יכול להיות משיח? כל אחד יכול להיות נביא. אשתו הוציאה אותו, אמרה לו, בוא נלך, מי צריך לבוא אחרי מי? הם יבואו אחריך, אל תדאג, אתה תבוא, תלמד בבית. הוא פותח את הגמרא, היא פותחת את הרדיו. פותח את החומש, פותח את הטלוויזיה. וככה שניהם מאבדים את עולמם.
רבותיי היקרים, אפילו מתי האלוקים זרקו אותו לפני פרעון, מי הנחש. למה ההשפעה הזאת פרעון? אהרון תפס אותו אצלו, לקח אותו, נהיה מתי אלוקים של המפורש. השפעת הסביבה, תיזהר מאוד, להתפלל על זה. איי, שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, שהשם תשמור אותנו, שיהיה בקדושה, להנהיג את חיינו בקדושה, אנו, בנינו, וזרענו, וזרע זרענו, עד ועד גואל צדק במהרה בימינו אמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי כמו שאני מסע את נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו רב קלע של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת היום. לבת שלך את קונה, אני לא יותר גבוה מהבת שלך. או רב קלע של שקל היום, יש פה רב קלע. שקל היום, או לבוא למשרד שלי, בכל עשרה מתיאו בעשר, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, אני אשאל לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, הייתי היום בכולל פעם ראשונה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב, אשר השיבו רבים מאבות בכל חבר העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמך ד' אומרת, אמר רב חייא בר רבשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שהשאיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמוהו ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל, כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים ללו נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם, ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.